היי, חזרתי מקניות ופגשתי את מרגריטה בדרך, הביאה לי את מה שגיא הדפיס לי. לא יודע מה איתכם, אבל אני נגנב מזה לגמרי. כאילו, הקטע שאתה מתכנן משהו במחשב, עובד על זה, ופתאום כאילו זה אמיתי, אפשר לגעת בזה. מגניב לגמרי. זה בערך ההובי של הפלטה שתהיה. אני אעשה פה חור, אחד, לא צריך יותר מדי, נבדוק שהברגים שיש לי באמת מתאימים בדיוק לחורים שהכנתי פה. כן, פשוט נראה שזה נתפס חזק. יש לי כבר את האינסרטים ואת הברגים, נכניס איזשהו אינסרט אחד. כן, נראה שהברגים נתפסים וזה יפה. הגלגלים אני צריך להביא מהרצליה, הגלגלים שטל קנה לי. וברגע שנראה שהכל באמת עובד יפה, יאללה, מתחילים בייצור. פלטפורמה כבר, כמו שאומרים, כבר אפשר לגעת בה. יאללה, גיא, תודה.